משיריו של שלומי חסקי. אחד במאי. בדיוק היום, לפני 14 שנה, הפך היום האדום הגאה את חברבורותיו, והיה למין קידבק ענק, מאובק ובעל אין ספור פינות חדות, שמצווה עליך בגסות לשאתו בכל שנייה משארית חייך. למחרת התדפקו בשעות הצהריים המאוחרות אנשי צבא על דלתנו, פניהם ירוק חיוור. הודיעו לנו בלחש מצמרר אודות המהפך שנאנס עלינו. חזרו והודיעו, אך לא ציינו שמשקל הקידבק אינו פוחת לעולם. משפחה שכזאת, לזכר יפית. דלת הכניסה למשפחת השכול לעולם אינה מסתובבת. אתה מוטל אל הסלון, משפיל מבט, מתאמץ להתנער מכל קשר, שולח עיניים פעורות אל קירות חלקים כשייש, אל צוהר שדרכו אין שמיים. מנסה להימלט, אך לא. משפחה לא בוחרים.